פעם לא מבוגר מדי מכדי להציב לעצמך מטרה חדשה או לחלום חלום חדש. ברוכים הבאים לשיטת הכפתור, שיטה ייחודית המשלבת את עולם הקואוצ'ינג עם עולם למידת המוזיקה ומאפשרת ללמוד גיטרה בשישה מפגשים. בכפתור מנגנים יחד. הקהילה היא הלב הפועם של השיטה. התלמידים נפגשים למגוון הופעות, ג'מים, קבלות שבת ועוד המון המון מפגשים חברתיים אחרים. בתקופת הקורונה צילמנו קורסים דיגיטליים ולמעלה מ-10 סדנאות שונות ללימוד מוזיקה וגיטרה. המטרה שלי היא עכשיו לספר לכמה שיותר אנשים במרחב הדיגיטלי על הקורס גיטרה החדש שיש לנו. שמעתי שעידו גרינברג, המכונה מיסמס, הוא תותח בתחום, יזם ובעלים של משפט אחד ביום, והוא נראה לי הבחור המתאים לסייע בתחום. היי! טוב, תשמע, שיטת הכפתור זה באמת אחד הדברים הקסומים שיצא לי להתקל בהם, אבל עכשיו השאלה הכי חשובה, איך אני יכול לעזור? אז השנה, בשנת הקורונה, בעצם יצרנו מוצרים חדשים, יש לנו גם קורס דיגיטלי, וגם יש לנו סדנאות מדהימות בזום, אנחנו עורכים עכשיו סדנאות של כתיבת שירים והלחנת שירים וגיטרה חשמלית, וכמובן, כמו כל עסק, הדבר שאני זקוק לו זה חשיפה ולקוחות. יש לי שירי בית קטנטנים בעבורך, הייתי שמח שתנסה למנות בחמישה משפטים בודדים, כי אני של מילה בסך הכל, את היתרונות של העסק שלך לעומת עסקים אחרים בתחום. ואנחנו כמובן ניפגש ממש בקרוב. אני רוצה את הגיטרה היא למעלה מימין. טוב, חביבי, שלום. אני לא יכול עם הזה, נעשה כאילו שלום ומעניינים. מה קורה? וואו, תראה פה את כל הדבר. זה, מה זה מרגש, עידו? וואו, תראו את הקסם הזה. אני מנהם בזה הביתה. זה שלי? כן. שנייה, תסביר לי. אני הגעתי לפה, נכנסתי בבדלת ואמרתי, היי, אני לא יודע גיטרה ואני רוצה ללמוד גיטרה. מדהים, אז קודם כל הגעת למקום הנכון. אתה לומד בקבוצה, זו קבוצה גדולה של אנשים, הם עוברים איתך את התהליך. הרי אתה לא היחיד שהוא סקפטי. ואז הגיעה קורונה. כן. והמפגשים עצרו לגמרי. בשורה הטובה שיש לי רגע בתוך הדבר הזה, זה אפשר לעשות את הדבר הזה שאתה עושה ולגעת באנשים גם באופן וירטואלי. קלה קלות. Let's do it. קדימה. היי, עולה. עכשיו זה עולה. אני רוצה לראות רגע את הנוכחות שלך בתוך הרשתות החברתיות, ואולי לעזור לך לייצר סוג של קריאיטיב ראשוני לקמפיין הבא שלך. שיטת הכפתור, קודם כל, יש לוקיישן. שזה מצוין, ואתה הראשון בחיפושים, שזה מדהים. התמונה הזאת היא תמונה שבאמת ממחישה את הפורטה שלך, אבל מי שיסתכל על זה, יעבור על זה, יגיד, זה לא רלוונטי, זה התקהלות, זה ללכת, זה הופעות, סגור, לא סגור. הייתי שם תמונות של אנשים, שאחד מהם יכול להיות דומה לי, וזה יביא אותי ללמוד. מגניב. באינסטגרם אני רואה שיש בעיקר דברים אינפורמטיביים, ודברים מפעם. המחשבה היא, בסופו של דבר, לגרום לאנשים לשתף את הדבר הזה שקרה להם. הייתי שמח שתצלם סוג של טסטימוניאל, זדויות מאנשים שאתה פוגש ומלמד אותם שישלימו את המשפט, שיטת הכפתור בשבילי היא. הכפתור בשבילי הוא בית. בשבילי שיטת הכפתור זו אתנחתה. הכפתור בשבילי זה ממקום לא טוב שהייתי בו, הגעתי להגשים חלום. הכפתור בשבילי הוא יותר מלימוד גיטרה, זו קהילה ודרך חיים. לימוד מקצועי הכי ברמה הכי גבוהה. ומאז התחלתי אני לא עוזבת את הגיטרה. אני את החלק שלי סיימתי, אתה עכשיו הולך לעשות שיחת זום עם משה וליפז, שהם באמת הם יעזרו לך לראות את הדברים בעוד אספקטים, בעוד זוויות. תדע שקודם כל אני מרגיש שהרווחתי חבר, והדבר השני, אני הולך לספר לכל מי שאני רק מכיר על שיטת הכפתור, כי זה פרויקט מהמם. והי, הרווחת משפיען אחד עם 121,000 עוקבים ברשתות החברתיות, שיעשה קצת פרומושן בחינם. מה קרה? מה קרה? מה זה באהבה? בכיף גדול. חבר, היה לי מה זה כיף. הייתי מחבק אותך אם היה אפשר, אבל תחשוב שחיבקתי. אהלן, משה. היי, אהבה, מה שלומך? מצוין. אז אחרי שדיברנו והבנו את האתגרים ואת הצרכים של העסק שלכם, בעצם קורונה אתגרה אתכם באופן מאוד פשוט, שלא ניתן לקיים את המפגשים במרחב הפיזי, ויצרתם בעצם מוצר דיגיטלי שאותו צריך כרגע לשווק. צריך למצוא שיטות יצירתיות,
כמו שיווק באמצעות דאטה של לקוחות קיימים, שיווק באמצעות קהילות, שיווק באמצעות תוכן. ברוך אנגל, המתנדב שיעבוד איתך, כבר בדרך אליך. תודה על העזרה שבדרך. מה שלומך, אהבה? אז אני רוצה לדבר על כמה נקודות מהמקום הפיננסי, ואני רוצה לגעת בכמה נקודות. אחד, חשוב מאוד לשים לב לנגד עינינו משוואה של כמה אני משקיע בקמפיין אל מול האימפקט שלו ולאורך זמן, וכל הזמן צריך לנהל את המשוואה הזאת, זה דבר ראשון. דבר שני, חשוב להבחין בין תקופות של צמיחה ויציבות לתקופות של משבר וחוסר ודאות. והדבר השלישי זה העיתוי של הקמפיין. ניתן למשל לתכנן את ההוצאה של הקמפיין בהתאם למועדי חופשות נגיד של קהל היעד, ובכך לנצל את התקציב של הקמפיין באופן ממוקד ומיטבי. וכמו שמשה ציינה, גם אנחנו פה בשבילך להעמיק ולבצע תכנון מקיף של התוכנית השיווקית, אבל חשוב לזכור אל מול הצורך התזרימי של העסק. תודה לכולם על כל התמיכה והעזרה. אני לוקח מפה את הכלים שקיבלתי ויוצא לדרך ליישם. תמשיכו לעקוב, ואני מקווה לפגוש אתכם עם הגיטרה.